אני זוכה ללמד את הבנות הכי טובות בארץ, ואנחנו לומדות ביראת שמיים בשמחה גדולה, ובדור של חיים מעשיים בארץ ישראל, בדור של גאולה. קבוצת בנות שמגיעות באמצע שנות ההתבגרות שלהם ומחליטות לעצור הכל ולהקדיש את הזמן, להקדיש את המחשבה לעיצוב האישיות, לפגישת הקדוש ברוך הוא, לימוד תורה על כל חלקיה, אהבה גדולה, חברות, כבוד, אמון בנו בצוות. זה מקום שפשוט כיף לבוא וללמד בו. כל פעם שאני מגיעה לאפיקים אני מתרגשת מה השיעור יזמין. זה שיעור שהתלמידות שותפות בו וסקרניות וצמאות ללמוד, ואני לומדת יחד איתן. מקום מדהים, מקום של התעלות, של לימוד תורה, של צמיחה, של חברות כל כך מדהימה בין כל השכבות, בין אם מט' או מ"ב, כולן ככה ביחד לומדות ומתעלות. ללמוד עם בנות ששואפות לקודש, ששואפות לעשות את רצון השם, ופשוט לבוא וללמוד איתם, וביחד אנחנו באים לברר את רצון השם בעולם. באמת זכיתי לקחת חלק בחבורה קדושה, מלאה במתיקות ויראת שמיים, חבורה שהיא גדלה וכל הזמן מתוך איפה שהיא נמצאת מתקדמת ועושה חיל. משהו שאני מאוד אוהבת באפיקים זה שהבנות באמת רוצות את הקשר, והן רוצות שדמויות יהיו להן משמעותיים ומשתפות, והן באמת כאילו רוצות את זה, הן רוצות לגדול והן רוצות לראות איך לגדול, וזה ממש זכות להיות חלק מהמקום הזה.